אני רוצה לעשות כאן חישוב של $10, ואני רוצה לעשות חישוב כפול שער הדולר של היום. שער הדולר של היום נגיד 3.8. איך אני אעשה חישוב? אני אתחיל בסימן. שווה למה? $10 כפול 3.8. קליק, אקבל תשובה, נכון? עכשיו, מה קורה אם אני גוררת? כלום, כי הוא ממשיך לספור לי את זה. נכון? כאן כתוב לי A2 כפול G1, כאן יהיה כתוב לי A3 כפול G2, G3, G4 וכולי, וזה ריק. אז זה לא נותן לי תשובה, אז זה לא טוב לי. מה אני צריכה לעשות? כשאני עושה כאן חישוב כפול G1, את G1 אני רוצה להשאיר תמיד. שכל פעם שהוא יקפוץ לשורה הבאה, הוא יתקדם בשורות, הוא יעשה A2, A3, A4, A5, אבל תמיד יכפיל במה? ב-G1, ב-3.8. כרגע ה-3.8 הוא לא רלוונטי. G1 זה מה שמעניין אותי, ולכן, אחרי שאני אכתוב את הפונקציה פעם אחת, אבדוק ואוודא שהיא באמת תקינה, לפני G1 אני אעמוד עם המצביע העכבר שלי בשורת הפונקציות, ואקליק על F4. שימו לב שיש מקלדות שצריך function ו-F4, אצלכם זה עובד עם F4, מה שמוסיף לי את הסימן של הדולר לפני שם העמודה, ואת הסימן של הדולר לפני מספר השורה. זאת אומרת, קיבעתי את G1 בפונקציה. עכשיו, כשאני אגרור, מה אני אקבל? את כל השורות, A2, A3, A4, A5, כולן כפול G1. עכשיו G1 הוא לא 3.8, הוא 10. מה קיבלתי? הכל משתנה, כולל הסך הקולים. עכשיו זה ברור? מצוין. יש.